Oh. Reloading. Come on! Let's go! Let's get over there!
me up. Oh, no. בשישי הזה, אני עם חברים של נועם, מחמישי בערב עושים סוג של קמפינג ולשישי לבוקר בחוף ניצנים. אז יכול להיות שאם תלכו להם באיזה 1-2 אני אצטרף אליכם כאילו. או שתצטרפו אתם אלינו לחבורה שלהם, אבל חבורה 2. מה? אני לא חושב שאני אחי, מה אני? נכנס לניצנים.